זה רגע מאוד מאתגר בזוגיות, כשבן או בת זוג נכנסים למין מצב שהם בעצם נעלמים, הם מתרחקים, הם לא מצליחים להסביר לכם מה קורה, והמסך יורד. אז בסרטון הזה אני רוצה להציע 5 נקודות שיכולות אולי לתמוך גם בהם וגם בך. א', להזכיר לעצמנו שזה חולף וזה זמני. בתוך הסיטואציה עצמה, הרבה פעמים אנחנו חושבים שזה יהיה לנצח או לא רואים את הסוף. זה בטח לא הפעם הראשונה שזה קורה, אז להזכיר לעצמנו שזה כן חולף. זה יכול כבר להכניס קצת נשימה וטיפה יותר יכולת להתמודד. ב', לא לקחת את זה אישי. לדעת שמה שקורה להם זה מנגנון של מערכת העצבים. מנגנון כבר שלא משרת אותם, אבל עדיין קורה באופן אוטומטי. כשיש רגשות, הצפת רגשות, הם מין נכבים, וככה הם מתמודדים עם המצב. אז לא לקחת את זה אישי, זה מתגלגל לנקודה הבאה, שהיא לשמור על ויסות ולהיות נוכחים כמה שאנחנו יכולים. כלומר, להיות שם בשבילם נוכחות, שלא מתערבבת יותר מדי, ונותנת להם מקום לבוא כשהם מוכנים. ואפשר להגיד להם, אני פה, אני איתך כשאת צריכה. 4, להציע תנועה. הרבה פעמים במצב הזה יש מין פריז כזה, ותנועה ממש יכולה לעזור, להחזיר אנרגיה לגוף, ולהפוך את המצב. אז בין אם זה להציע להם לצאת להליכה, איתכם, או לבד, ללכת להסתובב, להיות בחוץ, לעשות אימון, משהו שיכול להעיר את הגוף, זה עושה טוב, ללכת לרקוד. ונקודה האחרונה, היא לבטא את הכמיהות שלכם, את מה שאתם כן רוצים, ולא מה שאתם לא. כלומר, הרבה פעמים הנטייה שלנו היא להגיד, נו, מה קורה? מתי תצאו מזה? מה, עוד פעם? קצת להאשים אותם. מה שאנחנו כן רוצים לעשות זה הפוך, זה להגיד מה שאנחנו רוצים. אני רוצה להיות איתך בחיבור, אני פה. אני רוצה לדעת איך אני יכול להתקרב, ואם זה לא ברור לכם, אז בסדר, אני נשאר כאן.